שלום וברוכים הבאים לשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. והפעם אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, על פי עקרונות של יקום מקביל של תמרה טימן, שמראה איך אירוע מקרי בחיים שלנו מביא טוב לנו ולאחרים, מביא ערך. שמי מיכל קהת ציטרון, ואני שמחה ומתרגשת לפגוש ולהציג לכם את אורלי פורמן, והסיפור שלה מרתק, כדאי לשמוע אותה מאוד. אורלי מנהלת פרויקטים בהייטק, מעצבת תכשיטים, ומעבירה הרצאה בשם תיבת האוצר שלי. וכמו שהאירוע הוא תיבת אוצר בשבילנו, כך גם ההרצאה שלך. אז אני מזמינה אותך לספר על עצמך קצת. אז קודם כל, תודה, מיכל, שהזמנת אותי לרעיון משותף, ממש כבוד ואני מתרגשת. ונעים מאוד, אני אורלי פורמן, ואני מנהלת פרויקטים בעולם ההייטק, בתחום הטלקום, מעל 25 שנה, ולצד זה אני מעצבת תכשיטים גם כ-25 שנה. ובעצם הסיפור שלי התחיל, אני חושבת, אי שם בחורף אחד, אחרי, לי ולאמא שלי היה ככה בילוי משותף בשבת בבוקר, היינו יושבות ומבריקות את כלי הכסף בבית. וככה יושבות ומבריקות, ותמיד היו הרבה סיפורים סביב זה. וככה שבוע, אני חושבת שככה שבוע אחרי שעשינו את הניקוי כלי הכסף, אני מתעוררת בבוקר אחד, ובעצם רואה שכפות הידיים שלי אדומות, נפוחות וכואבות, ואני כמובן מראה לאימא שלי, משתפת אותה, והיא אומרת לי, תיגשי לראות רופאת עור, ובאמת הגעתי לרופאת עור, והראיתי לה את הידיים, וזה החורף, אז היא אומרת לי, תראי, זה בטוח בועות קור, תקחי משחה, תלכי עם כפפות ותחזרי, ובטח זה יעבור עוד מעט. זה לא עבר, ואני משם המשכתי לרופא משפחה, והוא נתן לעשות בדיקות דם, וכשהגיעו התוצאות, הוא ככה אמר לי, תתקדמי לשלב הבא, ובעצם הגעתי לפגישה עם רומטולוגית, שככה כשנכנסתי אליה והיא ראתה אותי והסתכלה על כל הבדיקות, אז היא ככה הודיעה לי שיש לי דלקת מפרקים שגרונית, מחלה אוטואימונית, והיא גם רצה לתת לי זריקת קורטיזון, אבל אמא שלי ככה עצרה אותה, וכשסיימנו את הביקור יצאנו מהקליניקה, אז אמא שלי ככה מסתכלת עליי ואומרת לי, לא לדבר על זה, לא לספר. אני לא כל כך הבנתי למה ומה קרה, והייתי די זה, והייתי בת 17 וחצי. ובעצם אני ככה, מגיל 17 וחצי, לקחתי קיבלתי דלקת מפרקים, ואחד הדברים אני עושה איתה, זאת אומרת, אני אומרת, זה גרם לי תמיד לרדת מה שנקרא, מהמרוץ הטבעי של החיים, לעצור ולחשב מסלול מחדש. ומפה המון המון דברים, אני אומרת, יש אירוע מקרי, אבל זה אירוע משנה חיים, וזה באמת, המקריות הזאת, אני פוגשת אותה לאורך כל הדרך, ו, ומשם הדרכים שלי ככה התחילו לעלות על כל מיני תובנות, והתחלתי ככה למצוא את דרכי בעולם. אמנם בתחילת הדרך לא כל כך התחברתי לטייטל של הדלקת, היא הייתה פה, אני הייתי שם, ואני חושבת שלקח לי כמה שנים, הייתי תמיד כמו כל אירוע בהתחלה שהוא קצת מזעזע ולא מובן, אנחנו בסוג של הכחשה ולא מתעסקים איתו, ודחיינות וכל מיני כאלה, ובת יענה וראש בפנים, אבל לקח לי כמה שנים, וברגע שהבנתי שאין ברירה, אה, אחרי ביקור, אחרי שאני רואה שהגוף מתחיל לשנות, הכאבים מתחילים להתגבר, ואני כבר ממש מתחילה להיות מוגבלת בתנועה, והרבה דברים, פעילויות יומיומיות, אני מתקשה בהם, והייתי גם בחורה צעירה לפני גיוס, זו גם הייתה שאלה האם להתגייס, כן, לא, ברור שהתגייסתי, אבל זה היה מאוד מאוד בסימן שאלה. ו... וברגע שהייתי בביקור אצל הרופא, אחרי שתרופות לא עזרו לי, והייתה לי אופציה אחרונה, אז הבנתי
לרפואה אין הרבה מה לעשות, ואני צריכה להתחיל לפעול, שזה מה שנקרא לקחת את המושכות לידיים, ומפה לקחתי את המושכות לידיים, ודבר הראשון שעשיתי זה בעצם לקבל את מה שיש, להתחבר לזה, ולקחת את זה, ולקחת את זה קדימה. ומשם משם יצאתי לחיפושים, להבין איך אני יכולה לעזור לעצמי, כי בראש שלי היה שאני הולכת לסיים את דרכי בכיסא גלגלים, וזה היה לי מה שנקרא אור מאוד אדום. ואני בעצם הבנתי שההסתרה הזאת היא לא משרתת אותי, ואני חייבת להיכנס לפעולה. זה אומר שהתחלתי אה, שיתוף, אני אומרת, אנחנו בשנים מאוד עתיקות, לפני למעלה מ-36 שנה, לא היו רשתות חברתיות, לא היה וואטסאפים, לא היה פייסבוקים, השיתופים היו מאוד מאוד, גם לא שיתפתי, מן הסתם אף אחד מהחברים הקרובים שלי לא ידע את זה עד לפני כמה שנים. אז הדרך שלי הייתה בעצם להתחיל לדבר על זה בקטנה, עם מעגלים ממש ממש מצומצמים, וככה לאט לאט הגעתי לכל מיני שיטות טיפול, כדי בעצם לקבל את המענה ואת העזרה, ו... והחלטתי, מה שנקרא, אני תמיד אומרת, לשכתב את תסריט חיי, ואני אומרת, יש בזה המון, הנושא של מקריות ואירועים מקריים וסרנדיפיטי, הוא, לא ידעתי אז לקרוא לזה סרנדיפיטי, זה העולם הזה שלפני שידעו שקוראים לזה סרנדיפיטי לדעתי, אבל אני היום, כשאני עושה מה שנקרא reverse engineering, ואני יודעת שהדרך שבה לקחתי, בעצם אנחנו, כשעובדים מכוונים את המוח שלנו לכיוון מסוים, אז אנחנו מתחילים לפגוש את אותם אירועים שאנחנו משרתים אותנו בדרך לאותו הכוונה, ואני כנראה באופן, אני אגיד את זה טבעי, אבל זה מה שעשיתי עם המוח, אני חיוותתי אותו למטרות, הבנתי שאני רוצה לשפר את איכות חיי, הגעתי לרמה הכי נמוכה, הכאבים, החוסר תפקוד, המוגבלות, אה, ומפה בעצם התחלתי להגיע לאותם מטפלים, שיטות טיפול, אילינג, רייקי, עוצמת הרכות, נענועים, פיזיותרפיה, הידרותרפיה, just name it, הייתי בכל מקום, ותמיד אני אומרת, היה לי מין package deal, הייתי מהבוקר עד הערב רצה, כביכול רצה, כי אני לא כל כך יכולה לרוץ, אבל רצה בטיפול לטיפול, כדי בעצם לשפר את האיכות חיי. לצד זה שיש טיפול תרופתי, יש טיפול בי, יש את המקום הזה שעצרתי והתחלתי להבין מה אני צריכה ומה מדבר אליי. כן, אז זה ככה תחילת הדרך. אני אגיד שמגבלות, לאט לאט התחלתי להבין, אני אומרת תמיד ציירתי לי שמש, כאילו, והבנתי שברגע שאני לא מסוגלת, אני כאילו חילקתי את כל תחומי חיי לאיזושהי שמש, ואמרתי, אני יודעת שאני צריכה לטפל בעצמי פיזית, אני צריכה ללמוד את השפה של המחלה. אני צריכה להבין מה החוקים, והתחלתי לחקור, זאת אומרת, התחלתי לחקור את עצמי, מתי כואב לי, למה כואב לי, מה אני צריכה לעשות, ובחקירות האלה אני פשוט הגעתי באופן טבעי לעבודה פנימית, להבין איפה אני ואיך אני מסתכלת על עצמי. שוב, הייתי בחורה צעירה, זה היה מאוד, השינוי הזה הוא שינוי הוא שינוי הוא קורה כל יום, אתה לומד מה אתה לא יכול לעשות, אבל אני לקחתי את זה למה, כל יום מה האפשרות, אני לא יכולה לעשות את זה, אבל מה אני כן יכולה. לחפש את האפשרות בתוך המגבלות. והיום אני יודעת, ואז עבדתי את זה באופן טבעי, שאנחנו לא מוגבלים פה למעלה, הראש פתוח, המוח הוא בלתי מוגבל, ואפשר לעשות הכל, צריך להסכים לעשות את מה שאפשר, ומשם הדברים קרו. וזה מה שאני, אני כל כך מתחברת לעולם הזה, גם אני חושבת שמיכל, החיבור בינינו מהשיחות המקדימות גם,
שאת באת בעצם מעולם של שיקום ומעולם של שיטה שהיא בעצם מקלפת את הבן אדם ועוזרת לו ושואלת שאלות ועוזרת לו להתחבר למקומות היותר פנימיים, וזה כל כך, החיבור בינינו הוא פשוט סרנדיפיטי בפני עצמו. אה, זה מעניין כי אני גם באה מעבודה סוציאלית שתומכת מאוד בכוחות וביכולות, אבל יש עוד משהו שמפגיש בינך לביני, וזה קשור באימא שלך והאבא שלי. ודיברנו על זה מעניין, ומעניין אותי מאוד, כי סיפרת עכשיו על אימא שלך כמי שאמרה לך, אל תספרי, ויחד עם זה, בשיחה בינינו, אני הבנתי שהיא גם, היא נתנה דברים אחרים, היא תמכה באיזושהי צורה, ואני אשמח לשמוע ממך, אז שתספרי קצת על אני, איך. אז אני אגיד שזכיתי, זה מאוד מרגש אותי לדבר עליה. אימא שלי נפטרה לפני 4 חודשים, אבל היא הייתה בן אדם, זאת אומרת, היא הייתה הרול מודל שלי להתמודדות. אמ, אימא שלי הייתה מושתלת כבד, באמת, בין הראשונה או השנייה שהצליחה בארץ, ב-95, זה שנים שלא היו פה השתלות כבד, ואימא שלי לימדה אותי להתמודד עם מה שיש. והיכולת שלה להעביר לי את הדרך הזאת של קרה מה שקרה, אוקיי, בואי נחפש פתרונות. ו, אה, ובאמת, להיות במקום, אני תמיד אמרתי שהיא הרול מודל שלי, קראתי לה שרה גיבורת נילי, כי היא בעצם היכולת שלה להתנהל ביום-יום, כמו בצורה בלתי, אני פשוט נפהמת מהדרך שהיא התנהלה באופן כללי, ללא בקשת עזרה, תמיד למצוא פתרונות, תמיד הייתי שואלת אותה מה שלומך, הכל בסדר, אף פעם לא מתלוננת, והיא באמת, היה לה ערימה של דברים, והדבר הזה היה מבחינתי רול מודל, ככה אני צמחתי. היכולת לחפש תמיד לחשוב על הפתרון, לא לחשוב על זה שנתקעתי, לא להיכנס בין כניסה ולהגיד, אין מה לעשות, אוי בואי שמוי, לקחת את זה ולהתקדם הלאה. לקחת את זה בתור מנוף של צמיחה. ואני באמת זכיתי בשני הורים, גם אבא שלי הוא בכלל במשפחה מאוד תומכת, שאני חושבת שבן אדם נמצא במצב של כל קושי מסוים, במיוחד אם זה מחלה, ובמיוחד שאתה הייתי צעירה, החשיבות הזו של משפחה שתומכת ועושה איתך הכל, ונותנת לך את כל המרחב לפעול, זה ברכה, ואני מודה שזכיתי לגדול במשפחה כזאת שנותנת לך את כל המעטפת, והולכת איתך יד ביד לכל מקום מה שצריך, וזה היה מבחינתי הרול מודל, וככה נהגתי, אף פעם לא התלוננתי, כאב לי, לקחתי כדור, שאף פעם לא נופנפתי, ותמיד אמרתי שהמגבלה, הנכות לא תהיה איזושהי מגבלה, וזו הדרך שלי עד היום, just do it, כאילו באמת לקחת את המקום הזה ולהתקדם איתו הלאה, להשיג מה שאפשר, כי הכל אפשרי. זה ממש, זה מאוד מרגש איך את מדברת על הדברים, ובאמת צריך למצוא את האיזון בין אני לבד, אני לא צריכה עזרה, לבין ללמוד ליהנות מקבלת עזרה, שזה משהו שלא קשור רק לנכות, אלא לאיזושהי גישה בחיים, אבל אני יכולה לדבר איתך עוד הרבה זמן על זה, אבל בגלל שהזמן שלנו מוגבל, אני רוצה לעשות מעבר ל... איך הגעת לתכשיטים? וואו. איך הגעת לתכשיטים? איך הגעתי לתכשיטים? ראינו, כבר אפשר היה לראות איך לא לספר, להשאיר מתחת לפני השטח, פתאום את עומדת על הבמה ומדברת על הדברים שדיברת כן, כרגע. אבל אני כן, ממש אשמח שנזוז לתכשיטים. לתכשיטים שלי, כן. תכשיטים שלי זה תכשיטים, חלק מתיבת האוצר שלי, אני אומרת. כן, וגם אני, איך הגעת, וגם
כי את מדברת בכזה רצף שחשוב לי להכניס עוד שאלה על הדרך. בתוכנית שבה אנחנו נפגשנו, נכון. האקסלרטור של תמרה, מה היה הדיוק או הפרויקט שלקחת אקסלרטור? תיקנתי. אוקיי, אז אני אעשה לך חיבור. מה, כי מה עשית הפרויקט שעשיתי מה לקחת, באקסלרייטור, מה כן. נפל שם אז בתובנה? אני אעשה לך את החיבור, כי גם אני כל פעם, זה מצחיק, מעניין ומסקרן, כי גם אני עם עצמי כל יום מגלה עוד זווית אחרת על אותו דבר. אז אני אגיד ככה שלתכשיטים הגעתי ככה במקרה, עבדתי, כשהייתי אחרי הצבא, עבדתי בדרום תל אביב, ויום אחד בשיטוט כזה, בהפסקת צהריים, נכנסתי לאיזה חנות והתאהבתי. זאת אומרת, ראיתי שם חרוזים וצבעים משגעים בקירות, ואני התחלתי ככה לאסוף דברים ולשאול קצת איך עושים, ובאתי הביתה והכנתי לי שרשרת, ישבתי בערב והצבתי לי שרשרת, ולמחרת שבאתי למשרד, אז קולגה שראה אותי אמר לי, וואי, תתחדשי, איזה יפה, איפה קנית? אמרתי לו, כאילו, לא קניתי, עשיתי. אז הוא אומר לי, וואו, מדהים, מדהים, תכיני לי אחד כזה לאשתי במתנה. אני אומרת, אני התרגשתי מאוד מהסיטואציה, כי אמרתי, וואו, בידיים כאלה עקומות, אלה הידיים שלי, אני עושה תכשיטים ומקבלת כאלה מחמאות, אני אמרתי, וואו, הרגשתי, אני, ניצחון גדול. כאילו, אמרתי, ומאז, מאותו רגע התחלתי לעשות לעצמי, אבל בעיקר הרבה אנשים שפגשו אותי, כאילו גם ביקשו, ומפה התחלתי וזה עף למקום אה, מהמם. אני פשוט, אני חושבת שזה אחד הדברים שגם גיליתי שיש פה קסם, כי כשאני יושבת ומעצבת תכשיטים, גם לא הרגשתי כאב, זה היה מין תרפוי מבחינתי. הייתי יושבת בלילות ומעצבת או בסופי שבוע, כי גם עבדתי אחר כך בעבודה, עבודת הניהול פרויקטים, זה עבודה around the clock, והיכולת שלי, הבנתי שאני צריכה קצת בלנס, אז הדבר הזה של לשבת ולעצב תכשיטים, הוא עושה איזשהו איזון בין היום ללילה, ומפה לקחתי את זה לעיצוב תכשיטים, ובהמשך אמרתי, אתגרתי את עצמי יותר לצורפות, שזו עבודה קצת יותר מסיבית עם הידיים, ולמדתי אצל יעל שקדי צורפות, היא יותר וזה קשה גם, יותר נכון? קשה, אבל אני זה אמרתי, אני תמיד מסתדר אומרת, מאוד עם אף אחד לא יגיד לי מה אני יכולה ומה לא, גם לא כן, הידיים שלי. כן, יאללה. זה סוג של, זה מוטוריקה, אני אגיד, זה מוטוריקה עדינה, זה לעשות הפוך על הפוך, לאתגר את הידיים עם הדברים שהם כביכול מאוד לא מובנים מאליו, ואני תמיד אומרת, אני מרגישה כמו ניצחון הרוח על החומר, אני מאוד נהנית שנשים קונות ממני, ושאני עושה דברים שאני רואה את זה עובר הלאה, כאילו באמת יש בי איזושהי שליחות גדולה להראות את היכולת לעשות דברים גם עם ידיים לא, אני אומרת לא הכי ישרות, אבל אני חושבת, ומה שעשיתי, אני אגיד רגע, ואני אחבר את זה לאקסלרטור, כי בעצם אני שמה לב, אני מאוד בן אדם שחוקר ושואל, זאת אומרת, גם כשבאים לקנות אצלי שרשרת, אני מאוד שואלת מה ומי ולמה. אני מאוד אוהבת לעבוד בצורה מאוד ממוקדת, אני קוראת לזה טיילור מייד, כי אני גם לעצמי, כל החיים שלי, עובדת באופן שהוא טיילור מייד. יש לי המון דברים שהם מותאמים לי, גם בגלל המגבלות שלי, וגם בגלל שאני אוהבת דברים שהם קצת יותר מיוחדים. ואז אני יודעת שאני פשוט שואלת שאלות, ומתוך זה, באקסלרטור, מה שעשיתי בפרויקט, זה בעצם הבנתי אני מאוד אוהבת תכשיטים שהם בעצם מייצגים משהו, שנותנים איזשהו ערך למי שלובשת אותם, זה מעצים, זה מחזק, ובעצם לקחת תכשיטים ולהפוך תכשיט להיות עוגן, זאת אומרת, על ידי ההבנה של כל מיני שאלות מה מחזק, לייצר תכשיט שהוא נותן לאישה שתלבש אותו, שתענוד אותו, תזכורת למישהי, לעוצמות שבה, על ידי זה שאני שואלת כל מיני שאלות שקצת מפרקות ומקלפות את המובן מאליו, ולא רק את האורך ואת הדברים הטכניים של התכשיט, או צמיד, או מה שזה לא יהיה, אלא גם מה זה, איזה זיכרון הייתי רוצה שהיא תראה את השרשרת הזה, מה זה יזכיר לה, איזה עוצמה זה ייתן לה, וכשזה יום יום איתך, אז זה עושה, אז זה החיבור באקסלרטור, בעצם אנחנו עבדנו ביחד, את עשית את הפרויקט שלך ואני את הפרויקט שלי, וכן, זה וזה מאוד היה... מאוד מעניין, כי בעצם את נותנת לפחות שני דברים. את גם נותנת להם לראות שלמרות שקשה,
אפשר לעשות, שזה מסר כללי שלא קשור לתכשיטים. והדבר לגמרי. השני, זה את לא עסוקה רק ביצירה שלך כשאת יוצרת, אלא את מסתכלת אל מי היא, מה היא צריכה, איזו מתנה זה ייתן לה. כן, וזה לא כמו הרבה אנשים שיוצרים מוזיקה או תכשיטים, כי זה מה שבא להם ליצור, או זה מה שיפה להם כרגע, אלא מכוונים את זה אל מישהו. וזה מאוד מאוד יפה. וזה מאוד מעניין, כי האומנותיות שלך, היא גם כל העניין, אנחנו דיברנו על הטלאומד, שזה מין מושג מאוד, סיפרת על זה בהקשר של הנעליים האורתופדיות. נכון. שלך עשו יפות. אני למדתי על מה זה לצלוע דרך זה הכנסתי את הרגליים כשהייתי ילדה, ממש קטנה, לתוך הנעליים האורתופדיות הכבדות האלה, אפילו לא היה להם שם, בולה, כזה כבדות, וצלעתי במסדרון הלוך ושוב, כי ככה אני לומדת דרך חוויה, דרך ההתנסות. לשמחתי אבא שלי הלך עם זה מצוין, לא אכפת היה לו. אבל אז, אצלך אני רואה את אז זה האומנותיות, היא נכון, זה קיימת נכון. אז אני החיבור אגיד של שנעליים, אז אני אגיד שכחלק מההתמודדות שלי המחלה בעצם מייצרת דפורמציות, שזה עיוותים במפרקים, במפרקים הקטנים, כמו שאני רואה את הידיים, ככה יש לי תמונת מראה ברגליים. זאת אומרת, אני לא יכולה ללכת עם נעליים שקונים בחנות ככה, חייבים לעשות לי נעל מאלף עד תו, גפה, הכל מותאם פיקס, זה נקרא טיילור מייד, זה נעל שעובד. עכשיו, אני בחורה, זה מה גם שאת היום עושה מרגישה אחרי. צעירה, גם היום מרגישה צעירה, וגם אוהבת להתלבש, ואוהבת נראות. וזה לא תמיד פוגש את מה שכולם מכירים בנעליים אורתופדיות, שזה בנעליים בומבסטיות, ואני התחלתי עם זה בגיל שכולם היו נעליים בומבסטיות, ולכן לאורך השנים אני, עוד פעם, כיוונתי את המוח שלי למצוא, והיו לי שני שיתופי פעולה עם מעצבות נעליים ידועות, שבאמת עשו לי טיילור מד, וזה משהו שהוא פרויקט מורכב, אבל חיברתי, ועשיתי את זה גם עם זה שעושה את הנעליים וגם עם המעצבת. זה היה מאתגר, אבל מאתגר במובן החיובי. אני חושבת שגם מעצבות הנעליים אף פעם לא התמודדו עם כזה סוג של אתגר, ואני עוד רוצה לעשות עוד כאלה, אני עוד אחפש עוד הזדמנויות כאלה, כי אני מה חושבת שזה שמאוד מעניין, מדהים. מה שמאוד יפה במה שאת אומרת, זה מרגש אותי, את אומרת שיתופי פעולה, זאת אומרת, את באה למומחה לנעליים, ואת אומרת לו, אתה או את מומחית לנעליים, אני מומחית לעצמי. אז אנחנו בשיתוף בהחלט, פעולה. כל אחת בהחלט. מביאה. זה צריך לבוא ממקום של כולנו, יש לנו כוונה טובה, ואני לוקחת את זה קדימה. ואני אגיד שבאמת, זה גם מה יש לי את ההרצאה של תיבת האוצר שלי, שבאמת מה שאני מראה לאנשים בהרצאה, אני מעבירה אותם דרך קו המחשבה שלי. את כל הדרך שאני עשיתי, ועשיתי דרך ארוכה מאוד, בכל שלב בחיים שלי היו לי קבלות החלטות. הקבלות החלטות האלה היו אני מראה את הכיווני מחשבה שלי ואיך המוח שלי עבד ומה הוא לקח ובצמתים מה החלטתי. ובאמת, אני תמיד אומרת, הסיפור שלי הוא רק שלי, אבל תיקחו מזה את האפשרות, את היכולת לקחת כל דבר ולהסתכל עליו בזווית העגולה יותר, ולהסתכל עליו מה אפשר ואיך אני יכול לעשות את זה. והיום אני אגיד שגם לקחתי את כל מכיוון שעולם האומנות ועיצוב, אני מאוד אוהבת, אותי זה מרגש, וגם עצם היכולת שלי לעבוד עם הידיים, היא מרגשת אותי כל יום מחדש בבוקר שאני עושה דברים, זה מרגש אותי. ואני מביאה את אותו דבר הזה בכל מקום שאני נוגעת, ובשנתיים האחרונות לקחתי את זה ופתחתי, ואני מנחה סדנאות לוח חזון, כי בעצם אני אומרת, אני את החזון שלי עשיתי בצורה בלתי מודעת, עבדתי המון עם חיווט של המוח, ואנחנו יודעים שאנחנו מכוונים את המוח שלנו לכיוון מסוים, אנחנו מגיעים לשם. ולפעמים צריך לדעת רק את הכיוון, לא בהכרח מה יקרה בסוף, אבל הצעדים הקטנים נבנים בדרך, ואנחנו מתחילים לקבל את האירועים האלה בחיים שלנו, והלוחות, ואני מנחה על הסדנאות לוח חזון, כי אני חושבת שזה כלי מופלא
וזה בעצם לתת לנו קו זמן שיקח אותנו לכיוון מה שאנחנו רוצים. וזה ככה, תמיד אני אומרת, זאת תיבת האוצר שלי, יש לי גם את זה וגם את זה וגם, ואני באמת מביאה במקומות שאני פוגשת, באנשים, בסיטואציות, אפילו ביום יום שלי, ואני מנהל פרויקטים בפרויקטים מאוד מאוד גדולים וסינרגטיים, מרובי משתתפים ומשימות, אבל אני מביאה להם תמיד את הזווית של האפשרי בבלתי אפשרי, או לנסות להסתכל למצוא את הפתרון ולא להתמקד בבעיה, וזה דברים ככה זה השוטף שלי. זאת אומרת, לפעמים אומרים לי שאני יותר מדי אופטימית, אבל לא יודעת, זה עובד לי האופטימיות, אז אני לוקחת את זה איתי. ואת אמרת בדקות האחרונות כמה דברים שהם ממש טיפים לאנשים. את יכולה ממש בנקודות להגיד את הטיפים שיש לך לאנשים כשאת יודעת שהם יודעים שאת כבר עברת דרך, ואנשים יש להם נכון. נטייה להגיד, לא, לא חוכמה. מה זה לא חוכמה? ברור שזו חוכמה, זו אותה חוכמה. אבל מה, מה הטיפים שיש לך לאנשים לקחת את החיים שלהם, לקחת את העגלה בידיים, את המושכות את בידיים? המושכות לידיים. אני אומרת, תראו, אני הסתכלתי על עצמי ואמרתי, כבר קיבלתי את הדלקת, היא כבר הגיעה. ואם היא כבר הגיעה, אני הסתכלתי תמיד בזה שאם כבר הגיעה, אז כנראה שאני יכולה להתמודד איתה. אז עכשיו, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים. בואו ננסה לראות מה כן אפשר, מה אפשר לעשות. לא להסתכל על המה לא. עם מה לא, יש לנו המון, המוח שלנו יודע ישר להגיד מה לא, ומה קשה ומה לא. אבל רגע לשים רגע את הלא ולחפש את הכן. וכשמחפשים את הכן, אז ההזדמנויות מתחילות להגיע. כי כשאתה מוכן, אז הדברים מתחילים להגיע. ולא תמיד אני יודעת את הדרך, אני לא יודעת מה יקרה בסוף, אבל יש לי כיוון, ויש לי כיוון וכוונה, ויש לי רצון מאוד עז להצליח. וכשיש לך את הנחישות הזאת, ואתה מתמיד, כי התמדה היא אחד הגלגלים הכי חזקים. אתה מתמיד והמון אמונה ביכולות, והמון אמונה במי שאני, כמו שאני, ו, ו, ואני אומרת, ולקב... ו... וגם אני לא קיבלתי את עצמי בהתחלה, וגם אני התכחשתי, ולהגיד לכם שזה כיף ללכת עם ידיים עקומות ורגליים עקומות, לא כיף. לא כיף בכלל, ו... אבל, אבל ברגע שקיבלתי ואמרתי, וואו, איזה מתנות יש לי מלא דברים לתת לעולם הזה. וכמה שיותר אנשים ישמעו את זה, אני אשמח, כי לפעמים אנשים, היכולת לחבר את הנקודות קורות בשלבים, היא לא קורית ביום אחד, אבל כשמחברים אותם, אז קורה קסם, ואפשר לחיות חיים מעולים, באיכות טובה ובקבלה, וזה גם, אפשר לישון טוב, גם אם כואב, ולפעמים צריך לקחת כדור, זה גם בסדר. אין פה, זה לא שחור לבן, יש הרבה גם אפור, יש ורוד. אני אומרת, לא צריך להיות, אני לא שונאת אני אגיד, אני לא אוהבת להשתמש בלא, אבל אני חושבת צריכה פה איזו גמישות מחשבתית, והכי חשוב, לדעת שמגיע לנו. ובאנו פה ללמוד, ובאנו ומגיע לנו, מגיע לנו נכון. להיות מי שאנחנו וגם יותר. כן. זה מאוד נוגע לליבי מה שאמרת. אני שומעת שיש דברים שפשוט באת איתם לעולם, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. אה, אה, פוטנציאל, אני פחות אוהבת את המילה אופי, אבל באתי כאן לעולם, והסביבה שלך תמכה מאוד בהרבה מאוד מהיכולות שלך, מהדברים שרצית לעשות. ומעבר נכון. לזה, הדבר הכי חשוב היה שאת עשית בחירה בכל רגע, בלי להתעלם מהכאב, כי להתעלם מהכאב זו לא אופטימיות. ואת מדברת על אופטימיות, זאת אומרת, אני יודעת, זה העניין, לא כיף, זה מה יש, עכשיו אני הולכת בואו נראה מה ומשחקת עם עושים עם זה. את יודעת, it's here to stay, כמו שאמרו לי, זה it's here to stay. אבל, נכון. אבל אוקיי, the show אז must אני, go on, אנחנו פה בשביל לעשות, לא בשביל לשבת ולהגיד אוי בואי שמוי. אז אני רוצה להיפרד ממך ולהודות לך מאוד מאוד, היה לעונג ומרתק, ואפשר לשמוע אותך עוד הרבה, תודה רבה. ומי שירצה ידאג לשמוע.
תודה רבה, היה לי כיף תודה גדול, רבה לך. מיכל. תודה, תודה.